אהלן אהלן, בוקר טוב, בוקר של אנרגיות מדהימות. צבי ברונשטיין מבית ממרבל. פונים אליי המון מתאמנים ומתאמנות ואומרים, רגע, כל הזמן את אומרת פעולה אחת ביום, לשמור על אנרגיה חיובית, לשמור על כיוון חיובי, אבל מה קורה אם קמתי היום, וואלה בבאסה, קמתי היום בדיכאון, קמתי היום בלי כוחות, מישהו אמר לי משהו וסובב לי את הבוקר, אחד הילדים עשה פרצופים בבוקר וזה ככה שינה לי את מצב הרוח, איך אני יוצא מהדבר הזה? אז יש משהו מאוד משמעותי שכדאי שתבינו מבחינה נוירולוגית, אוקיי? שתי מחשבות לא יכולות להתקיים לנו במוח באותו זמן, אוקיי? זאת אומרת שאם אנחנו כרגע במחשבה מסוימת שמעציבה, שמדכאת, שמוציאה אותנו מהזון שלנו, שלא מאפשרת לנו בעצם להיות העוצמתיים, הגדולים, האוטוריטות שאנחנו, אז כל מה שאנחנו צריכים לעשות שם זה להבחין בה, ואז להחליט לאיזה מחשבה אנחנו מחליפים אותה, אוקיי? כי המחשבות שלנו יוצרות את הרגשות שלנו. אז בואו נעשה לזה תרגיל, אוקיי? קמתי בבוקר, אחד הילדים עשה פרצוף, זה שינה לי ככה, זה עשה לי ושינה לי ככה את הבוקר, ועכשיו אני צריך להתיישב על העסק שלי, או ללכת לפגישה עם איזשהו לקוח, או לדבר עם מישהו, או בכלל להתחיל את הבוקר שלי באנרגיה טובה, ואני צריך לשנות שם את המחשבה, כי זה אוכל לי את הראש. עכשיו, מה אנחנו יכולים לעשות? קודם כל אנחנו יכולים להבחין בזה, זה הדבר הכי חשוב, אוקיי? ההבחנה זה 80% מהפתרון של העניין. once אנחנו מבחינים מה הרגשנו, מה הלך הרוח שלנו, מה הווייב שלנו, מה קורה פה, איך אנחנו מרגישים, ואנחנו מבינים שזה לא מקדם אותנו, התחושה הזאת, אז אנחנו צריכים להחליף אותה במשהו אחר, אוקיי? במה אנחנו מחליפים אותה? אנחנו יושבים ומחליטים, אוקיי? אם למשל עכשיו אני צריכה לשבת עם איזשהו לקוח, אז אני מחליפה את המחשבה שלי במשהו חיובי, במשהו שאומר, בוא'נה, איזה טובה אני עם הלקוחות שלי, אני בהקשבה מלאה, הלקוחות שלי מרוצים, הם מסופקים, הם יוצאים החוצה, הם מדברים עליי לעוד אנשים, הם מספרים עליי, הם ממליצים עליי, וזה פשוט תענוג, וזה קורה כשאני בהקשבה מלאה. עכשיו, מה קורה? הוצאנו את ההקשבה פנימה למה שאוכל אותנו, הוצאנו אותה והפכנו אותה להקשבה החוצה לאנשים שלא אוכלים אותנו, אוקיי? לאנשים שרוצים את הפתרון שלנו, כי באמת שמה שאנחנו עושים זה לפתור לאנשים את הבעיה שלהם, אתם זוכרים, אוקיי? כשיש לנו הרבה אנשים שאנחנו יכולים לפתור להם את הבעיה, אז אנחנו יכולים באמת להפוך להיות אוטוריטה בתחום שלנו, להפוך להיות גם עם נכסים מאוד גדולים, ובאמת לתת להמון אנשים את הסיבה לדבר עלינו עוד ולאחל לנו טוב, אוקיי? אז אם משהו לא יסתדר לי בבוקר, אם קמתי ודפקתי את האצבע הקטנה ככה במיטה, ואני כזה, וכל היום שלי סטה מהכיוון, כל מה שצריך לעשות זה להבחין איך אני מרגיש, ולעשות שם החלפה במחשבה. החלפה במחשבה יוצרת החלפה בווייב. עכשיו, אם בכל זאת ההחלפה במחשבה עדיין היא רצה, המחשבה הזאת, כי המוח שלנו רץ מהר, כן? הקשרים החשמליים שלנו במוח רצים מאוד מהר. אז אם עדיין אנחנו רצים מפה לשם, משם לפה, משם, מה שאנחנו עושים זה אנחנו מתמקדים, אוקיי? אנחנו מתמקדים במחשבה הזאת, ואנחנו שואלים את עצמנו, למה המחשבה הזאת טובה לי? למה המחשבה הזאת יעילה לי? מה אני ארוויח כשהמחשבה הזאת תנהל אותי, ולא המחשבה של הבוקר, של מקודם, אוקיי? אז אם המחשבה הקודמת הייתה לנו מחשבה שהיא מדרדרת אותנו ולא מקדמת אותנו, אנחנו מוותרים עליה, אנחנו אומרים לה תודה רבה שהיית פה, ביי ביי, שכחי מאיתנו, תחפפי, ואנחנו מכניסים מחשבה חדשה. ואת המחשבה הזאת, אם לא הצלחנו להתמקד עליה, אז אנחנו שוב שואלים את עצמנו, במה היא מועילה לי? איך היא תקדם אותי? מה אני יכול להרוויח פה מהמחשבה הזאת? ואיך אני יכול להועיל לעוד מישהו? כי כשאנחנו מועילים לעוד מישהו, אנחנו מועילים לעצמנו. הדבר הזה שנקרא ערבות הדדית, הקשר בין אנשים, זה הדבר הכי מופלא בעולם, תזכרו.
המפגשים שלנו עם אנשים אחרים, הניסיונות שלנו עם אנשים אחרים, זה השיעור שלנו, אוקיי? זה השיעורים שלנו, זה מה שמפתח אותנו. אנחנו לא יכולים להתפתח עם עצמנו, אוקיי? אנחנו לא יכולים להיות באי בודד ולהתפתח. הגדילה שלנו היא חלק מהאינטראקציות, זאת אומרת האינטראקציות הם מה שמאפשר לנו לעבור מעל ומעבר למוכר ולסביר שלנו, לגדול מעל הממוצע, להיות אחרים ולאפשר לעצמנו בעצם להיות גדולים יותר, עוצמתיים יותר ואוטוריטות, אוקיי? אוטוריטות על עצמנו קודם כל, כי כשאנחנו שולטים ואנחנו מנהלים פה, אז קל לנו מאוד לנהל גם החוצה. אוקיי? שיהיה ביום בהצלחה, שיהיה יום טוב, והכי חשוב תזכרו, זה בסך הכל מחשבה, להחליף. יום טוב.